יודע מה יכול להיות. נותן את הכדור. מה שיכול להיות פיני זה שאתה תבקש ממני סליחה כשירושלים יעברו את ה-60 נקודות במחצית. אל תגיד לי לא. עכשיו הוא הולך לשתי זריקות גפני. אמרתי יהיו פה 15 נקודות, לא אמרתי למי. אמרתי יש 15 פוזיישנים. נכון? בוא נצא טוב מהעניין הזה ונגיד מבוא ל-120. אבל גם טעיתי. יש 10 פוזיישנים. יכול להיות שכל ה-10 נקודות ייפלו בצד של זה. כן. של ירושלים. מה עכשיו? מה עכשיו? פאול מתכוון? בלתי ספורטיבי. נגד מי? נגד מה? מבוא לבית סוהר, מה קרה? הם יודעים שאתה הימרת על 60 נקודות בחצי. אנחנו לא עוסקים בהימורים, אנחנו עוסקים בגפני על קו העונשין, מגלגל את הראשונה שלו טוב. טוני גפני, 6 נקודות, העלייה שלו מהספסל גם נגד היוונים. ביום רביעי תהיה חשובה, לתת קצת גוף, לתת קצת אנרגיות, לתת קצת מנוחה לשחקני מפתח. בואו ננסה להבין על מה שרקו פה. זה אולי עבירה בלתי ספורטיבית, אגרסיבית מדי. טוב, הוא לא הולך לכדור. אגרסיבית מדי.